גיא, תעשה גיא, תרחם על הזקן הזה, נו. נו, אבל אני מנסה שהוא יעשה לא כזה, אבל שהוא פותח את החיים. יופי, גיא. הילד הזה מרכיב ארוחות של משותפות בעולם. את רוצה לתת לו עוגה? ליאור, מה את רוצה? מה? מסתכלת על אני לא, הנה גייצ'יק, מה אתה אוכל עכשיו? תפוח. איזה בלנדרון אתה, הכל את התוכן שלי בריא. לפני רגע נתתי לו אחד שהיה לו בפה, עכשיו אתה אומר לי תביא לו שתיים, נו מה אתה מבינים? עדיין. גייצ'יק, ידיים על הראש, ידיים על הראש, ידיים על הראש. ידיים למעלה, על הראש. אחד אחד? לא. יאללה, קמים.